שלום חברים, אני סוויטה. אני כפיר. כפיר הוא הבן שלי. היום אנחנו נראה לכם מההתחלה עד הסוף תהליך הכנת סבון טבעי מוצק. הנה, תראו מה קיבלנו. כן, זה שני סבונים שנראים שונה, אבל זה למעשה אותו סבון. סבון עם שיבולת שועל וסבון עם קפה. פילינג בריח מנטה וסבון עם שיבולת שועל בריח למונגרס. מתקרבים חגים, עוד מעט פסח, אנחנו החלטנו לפנק את בני המשפחה שלנו במתנות עבודת יד. מניסיון, הסבונים זו מתנה שמתקבלת בברכה, במיוחד סבונים עבודת יד, יש בסך הכל 8 כאלה, 4 מסוג הזה ו4 מסוג הזה. המתכון די פשוט, אנחנו נשתף אתכם מההתחלה ועד הסוף בהכל, כולל החתמה, כולל הכנה, כולל בישול. היום פברואר, סוף פברואר, בדיוק יש זמן לייבש את הסבונים, שיהיו מוכנים כבר למתן למתנה. אז בואו נתחיל. יאללה. הציוד שאנחנו נצטרך להכנת הסבון זה הציוד הבא. נצטרך איזשהו כלי לערבב בו את הסבון. נצטרך את הכלי זכוכית, יש לי פיירקס, לערבב פה מים עם סודה. צריך כלי, רצו גם כן זכוכית, לשקול ולמדוד את הסודה הקאוסית. נצטרך לקיקנים לערבב את הדברים. נצטרך משקל דיגיטלי או לא דיגיטלי, יש כזה, כל משקל שהוא עובד טוב. נצטרך סטיק בלנדר, בלנדר מוט, בשביל לערבב את השמן עם סודה קאוסטית. נצטרך 15 מיליליטר שמנים אתריים, שמן זית, שמן קוקוס, שמן קיק וחימת שיה. את המתכון אתם רואים בפינה של המסך, ונעבוד לפי המשקלים. אני אוסיף שיבולת שועל מגורדת, אם אין לכם אפשר לא להוסיף. לחצי השני של סבון אני אוסיף קפה טחון, קפה שחור פשוט טחון, בשביל פילינג עדין. דבר ראשון שנצטרך לעשות זה נכין את התבנית שלנו. לצורך תבנית יכול להיות כל קרטון של ליטר, אפשר להשתמש בקרטון של מיץ או חלב או חלב שקדים, לא משנה. אנחנו נגזור את החלק, נשטוף את התבנית ונייבש אותה על מנת להשתמש בה אחר כך. אוקיי, זה קרטון של ליטר של נוזלים, מכנס פה פחות או יותר קילו של סבון. המתכון שלנו הוא לקילו של סבון. הדבר הבא שאנחנו צריכים לעשות זה לשקול את השמנים. שמנים קשים, נשקול אותם קודם. הבן שלי, כפיר, בא לעזור לנו, תגיד שלום כפיר. שלום. הוא בא לעזור לנו לשקול שמנים. בכלל ילדים מאוד אוהבים לעזור להכין סבון. אז בבקשה כפיר, שימי כפפות. למרות שזה רק שמנים, בכל מקרה זה יכול להיות לא נעים. אז לפי המתכון שלנו, יש לנו חימת שיה 230 גרם. הנה חימת שיה, כפיר בבקשה. אוקיי, דבר הבא שאנחנו צריכים לעשות, זה לשים לפי המתכון שלנו שמן קוקוס. בבקשה כפיר. צריך לצאת. 140. יש לנו קצת יותר. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו ניקח למיקרוגל ונמיס את השמנים הקשים. אוקיי, השמנים שלנו נמסו, נכון? יש פה עוד חתיכה קטנה, בואו נמיס אותה. יופי, הכל אחיד, אין חתיכות של שמן. נשלים את השמנים הנוזליים, נוסיף שמן זית. אוקיי, לפי המתכון שלנו, יש לנו 280 גרם של שמן זית. ודבר אחרון שאנחנו צריכים להוסיף, זה שמן קיק. אנחנו צריכים לשים ממנו 50 גרם. כפיר, בזהירות. זה שמן מאוד סמיך ומאוד כבד, לא לשפוך הרבה בבת אחת, טוב?
אוקיי, השמנים שלנו נמדדו, שלב הבא, אנחנו צריכים לשקול את הפאזה המימית, את המים. יש לנו 210 גרם של מים. מה שאני עשיתי לפני כן, זה הכנתי חליטה מקלנדולה והקפאתי אותה במקפיא. אם אין לכם חליטת קלנדולה, אפשר לעשות חליטת קמומיל, חליטת תה, איזשהו כזה או אחר. חשוב להקפיא את זה, כי אז אנחנו נחסוך פשוט בזמן. אוקיי? כפיר 210 גרם. לפי המתכון שלנו, אנחנו צריכים 92 גרם של סודה קאוסטית. זו סודה קאוסטית קוסמטית ברמת ניקוי 99%. כשאתם רוכשים סודה קאוסטית, תבדקו איזה רמת ניקוי זאת. דבר הבא שצריך לעשות זה לאחד את הסודה עם המים. המים שלנו זה מים קפואים. אני מוזגת כל פעם קצת ומערבבת. אחרי שהכל נמס ואין סודה שנראית לעין, אפשר לאחד בין השמנים לבין המים עם סודה. אני לוקחת מסננת ומעבירה את הנוזלים דרך מסננת בשביל לוודא שאין חתיכות של סודה שלא נמסו שיגיעו לסבון. אני מזכירה שעלינו לבושים משקפי מגן עליי ועל כפיר וכפפות, שרוולים ארוכים. אין חיות וילדים קטנים בסביבה שלנו. בטיחות מאוד חשובה בעבודה עם סבון. אחרי שאיחדנו והכנסנו את הסודה בפנים, ניקח סטיק בלנדר, כמה טפיחות שיצא משם בוט אוויר, מתחילים לערבב. אחרי שאין שמן שנראה לעין, אנחנו למעשה כבר יכולים להעביר את הסבון לתוך התבנית. מה שאני רוצה לעשות זה לחלק אותו ולעשות שני סבונים. יש לנו פה בערך ליטר של שמן, אז אנחנו נחלק אותו שווה בשווה. חצי ליטר וחצי ליטר. אוקיי, כמו שאמרנו, חצי. בחצי הזה אנחנו נוסיף את התוספות הראשונות שלנו, שבולת שועל. נוסיף כף לא קדושה. ונוסיף שמן היתר למונגרס, 15 מיליליטר, בקבוקון שלם. ואחרי זה נערבב עם הבלנדר. כמו שאפשר לראות, הכל מעורבב טוב, אין לנו גושים. אפשר לשפוך את הסבון לתוך התבנית. כפיר, אתה רוצה לשפוך סבון לתוך התבנית? כן, יד על התבנית פה, ויד על הסבון, ולמזוג. אחרי שהעברנו את הסבון לתבנית, אפשר לתת לו כמה מכות שבו את האוויר ייצאו, ואפשר בהחלט לנקות את הכלי, כי מה שנשאר לנו פה זה סבון, וחבל פשוט לזרוק אותו. החצי השני שאנחנו רוצים לעשות זה סבון עם שמן אתרי מנטה וקפה שחור בשביל פילינג עדין. כפיר, בבקשה, תוסיף לנו פה על הסבון, לא על הבלנדר, כפית של קפה. עכשיו אנחנו נוסיף את השמן האתרי שלנו, שמן האתרי מנטה, נוסיף אותו גם 15 מיליליטר בקבוקון שלם. מריח מנטה, כפיר. וואו. כן, זה יהיה סבון עם קצת פילינג, סבון מהמם, צריך קצת לערבב אותו עם הבלנדר. כפיר, אתה רוצה לערבב אותו עם הבלנדר? בשמחה. בבקשה, יד אחד על הכלי. יופי, תודה רבה כפיר. עכשיו מה שאנחנו נעשה, אנחנו פשוט נמזוג את הסבון על הסבון הזה. ככה אנחנו נשתמש בתבנית למעשה חצי חצי. אוקיי, עברו שתי דקות, סבון הקפה שלנו עדיין נוזלי ונוח לעבודה. והסבון הזה, תראו, הוא כבר מתחיל להתקשות לגוש. וזה נהדר, זה אומר שאנחנו יכולים למזוג את הסבון בלי לשבור את הסבון הקודם. אני מבקשת מהעוזר האישי שלי, כפיר, להמשיך את המזיגה.
תחכי כמה תפיחות קלות, הסבון מתיישר לגמרי, התבנית שלנו מלאה, נהדר. אוקיי, שמנו ניילון נצמד, התבנית די מלאה, כשאתם תעבירו אותה למקום אחר, שימו לב שזה פשוט לא נשפך. אני עוטפת את הסבון במגבת מכל הכיוונים, ושם אותו בצד, במקום שאין שם גישה לחיות ולילדים ובני בית אחרים, ועוד 24 שעות נחזור ונראה לך מה יצא. אז עברו 48 שעות, יומיים, הסבון נהיה קשה, הגיע הזמן להוציא אותו מהתבנית. ניקח סכין חדה חלקה בלי שיניים בסוף. אנחנו בכוונה שמנו כפפות בשביל לא להשאיר טביעות אצבעות על הסבון. בתנועה סיבובית מורידים את הסבון מהסכין. כמו שאפשר לראות, התקבלו לנו שני סבונים, שזה אותו סבון, אבל הוא נראה ומרגיש שונה לגמרי, עם לימון גראס שבולט שועל, עם מנטה וקפה. סבונים מושלמים, אפשר להביא אותם מתנה גם ככה, אבל אנחנו רוצים לשדרג את המתנות שלנו. כן, נכון. אנחנו רוצים להחתים עליהם חותמות, יש לנו כזאת חותמת של עלה, ואנחנו רוצים לעשות חור בתוך הסבון ולהעביר בתוכו חבל, בשביל שיהיה אפשר לתלות את הסבון בשימוש במקלחת. אז אני אהיה אחראית על חירור וכפיר יהיה אחראי על חיתום. סבבה? סבבה. בשביל לעשות חור בסבון, אני משתמשת פשוט בקשית קשיחה. חתכתי אותה לגודל נוח, והייתה בקלות, באחד הפינות של הסבון, אפשר לעשות חור. ככה, אתם רואים? ובחור הזה להעביר שרוך, חבל, כל מה שיש לכם ביד. הנה אנחנו משתמשים בקליק הזה לעוגיות, יוצאים כוכבים ממש יפים. כמו שאתם רואים, יש לנו פה 8 סבונים מהממים ואנחנו משדרגים אותם עוד שלב, אנחנו נוסיף להם חוט. בשביל זה אנחנו ניקח חוט, שזה בערך כזה דבר, נחתוך אותו. ופשוט נשחיל אותו בתוך הסבון. אפשר להשתמש לא רק בחוט פשטן, יש לנו גם כאלה שרוכים כאלה, אם יש לכם כל חוט, כל חבל, יכול רק להוסיף. בואו נעשה אותו דבר עם חבל כותנה. אוקיי, תוך פחות מ-5 דקות, בארבע ידיים, תקתקנו את הסבונים. מה שנשאר זה לשים אותם לייבוש במקום מעוברר לעוד חודש 45 ימים, שזה בדיוק הפסח. תודה רבה כפיר, וביי בינתיים. ביי.